עידן אבי עוז וגל טואטי. עידן אבי עוז וגל טואטי עולים למזרן מספר 5. Там сейчас краб будет на зоне. Сейчас у тебя еще один краб. Подожди. Сейчас будет. Тут не набыли. קריא אותה מייק. עומר בן צבי, בבית. כל הכבוד, מייק. מתכוננים למזרן מספר 6, שקד, שרח ויורם. דניאל קרס, לעלות למזרן 3. מי זה דניאל קרס? דניאל קרס. למזרן מספר 6 עולים שקד, שרח ויורם ורפז. שקד, שרח ויורם ורפז עולים למזרן מספר 6. כל הכבוד, מייק. אין דבר. מתוקה. מקסימום.